עם להיות סגור. כתבה ריקי זקן. אם כבר להיות סגור, אז בבית שלי, בשקט שלי, עם המשחקים שלי. אם כבר להיות סגור, אז שכולם סגורים, לא רק אני. מזג האוויר יכול להתחלף בחוץ כמה שהוא רוצה. צריך להמשיך לצמוח בכל מקרה. אל תיקחו ללב, כי בסוף הכל עובר. אל תיקחו לי את הטבע, כי צריך לראות איך בחוץ הכל קורה. להריח מה? מבשרת רוח חמה. ומתי היא מתקררת, משחררת, לשלכת. ומי יקשיב לה לרוח? ומי ישיר עם הגשם? כאשר החדר אטום, לא שומעים כלום. ואם צעק ברק חזק, ואך ורק בגלל שלא שמענו בהתחלה, אולי כי היינו במקלט בלי קליטה. אז אם כבר להיות סגור, זה ברור, רק בבית שלי, עם מי שאוהב אותי. ולשתף בשקט שלי, לשתף במשחקים שלי, להביט יחד בטבע, לומר לו חכה, בקרוב כולנו נצא. ימים רגילים. כתבה ריקי זקן. ימים רגילים, אליהם אנו מתפללים. ימים רגילים, להתעורר בם מוקדם, לצאת אל העולם, לראות בחוץ יום מושלם. לפגוש חבר, לרוץ בדשא, ליהנות מיופייה של השמש. ימים רגילים, פחות וירטואלים. ימים שנפגשים פנים מול פנים ורואים את הלבן של השיניים בחיוכים צבעוניים. לימים כאלה מתגעגע כל ידיד ורע, להתראות
בשמחות, בלי מסכות. לימים כאלה מתגעגע, לימים רגילים, שהכל פשוט וברור, שהכל פתוח, לא סגור. ואפשר להתרחק מהחדר הרבה יותר מקילומטר ולהתקרב זו אל זה. העולם מתגעגע לזה. לימים רגילים שכאלה, כי ימים רגילים וטובים כולנו אוהבים. אז אם קורה ביום מן הימים שימים רגילים נעלמים, דעו לכם שהם יחזרו, תמיד הם חוזרים. לימים רגילים כולם מתגעגעים והם מגיעים. ימים רגילים וטובים, כולנו אוהבים. עולם שמח, כתבה ריקי זקן. יש בחוץ עולם שמח, אלון וברוש, מעליהם עורב צורח. ויונה אל החלון ניגשת, גור גור גור, הומה, יש בחוץ עולם של מנגינה. בסתיו עלים מקשקשים, שרים את שיר אריש רושים. נעים, רצים במלוא המרץ, נופלים מגוזים מראש צמרת. ובחורף טפטף בא הגשם, מתמלאת שלולית הידד, גשם מטופף לו על הגג. טיף טוף, טיף טיף, עליז, הידד לגשם ששר ומתיז. העולם בחוץ שמח, מעלה חיוך, זורח. כמו שמש באביב, וגלים מתנפצים, ושכפים עפים קופצים. בעלי כנף יוצאים, מפרח אל פרח, בין קוץ לדרדר, העולם בחוץ, מאושר. חברים לובשים ארוך, חברים לובשים קצר, והעולם בחוץ לכולם שר.
במזג אוויר חמים, במזג אוויר קר. העולם בחוץ שמח ומאושר. אתה גדול, כתבה ריקי זקן. אם אין בלבך את הכעס, אתה אלוף. אם אין בלבך את הכעס, אתה גדול. אם ניצחת את הכעס, אתה גיבור. אם ניצחת את הכעס, יש לך אור. אם ניערת את הכעס מעליך, אתה חופשי ומשוחרר. אם ניערת את הכעס מעליך, אין כמוך מאושר. אם אין בלבך את הכעס, יש לך יותר מכל השאר. אם אין בלבך את הכעס, אתה יפה. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז, כתבה ריקי זקן. יום חולין או יום של חג, יום ביחד, יום לבד, יום באמצע, יום בצד. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום חורפי או יום של שמש, יום בבית, יום לצאת, יום בשמש, יום בצל. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום עצוב או יום של שמחה, יום מבולבל או יום שיודע, יום ארוך או יום קצר. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום שלכת, יום פריחה, יום שלום, יום מלחמה, יום כועס, יום סולח, יום זוכר, יום שוכח. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז.
יום למטה, יום למעלה, יום בשכבר לילה. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז.